אוקיי, נמשיך עם reports. השלב הבא אחרי binary organization, יש לנו את ה-binary team, זה בעצם הקבוצה שלנו. אנחנו יכולים לראות פה תצוגה של עץ בעצם, של כל האנשים שנמצאים אצלנו תחתנו. אנשים שאנחנו רואים ממין טיפה כחולה כזאת, אלה בעצם האנשים שאנחנו גייסנו אישית. אנשים שאין להם את זה, זה אנשים שהאפליינים שלנו בעצם גייסו בשבילנו, ואז הם בעצם קיבלנו ספיל אובר, וכל האנשים בעצם הגיעו אלינו. למה עליי לדוגמה יש צבע ירוק? יש פה למטה מין מפת מפתח שאומרת כל אחד מה הצבע שלו. אני בשלב הזה הגעתי לרמה של Pathfinder 300. ש-Pathfinder 300 בעצם זה אומר שברגל הימנית, ברגל הכי קצרה שלי, לא משנה הימנית או השמאלית, יש לי לפחות מינימום 300 גרופ ווליום, ואם אני מסתכל אני רואה פה באמת שברגל הימנית שלי יש לי 384, ברגל השמאלית שלי יש לי 310. אוקיי, עכשיו בעצם בחזות הזאת של העץ אני יכול לראות את כל האנשים שבעצם נתתי להם את הלינק שלי, אני יכול לראות כאן שבעצם הם נרשמו. אני יכול לקבל עליהם פרטים. אם לדוגמה אני לוחץ על אחד מהאנשים, בן אדם אחד שאני גייסתי, אני יכול לראות עליו באיזה תאריך הוא התגייס, כמה אנשים יש אצלו בעץ, כמה ברגל השמאלית, כמה ברגל הימנית, וכמה גרופ ווליום, פרסונל ווליום יש לבן אדם. אז זה בעצם איך אני יכול לראות את האנשים. אני יכול להגיע למעלה, לראות אותי בתור למעלה, כאילו אני המגייס. אני יכול לראות למטה, זה בעצם ברגל הימנית וברגל השמאלית, מי בעצם האנשים שהתגייסו, האחרונים. כאן אני רואה שהבן אדם האחרון שהוא התגייס הוא סקוט. אם אני חוזר חזרה למעלה ויורד למטה לחלק הימני, אני רואה שהבן אדם האחרון שהתגייס בצד ימין זה בחורצ'יק בשם שמואל. אז זה בעצם לגבי העץ. Rank Advancement, כאן אני בעצם יכול לראות מה הדרגה שלי ומה בעצם הקואליפיקציות להגיע לדרגה הבאה. אני יודע שעכשיו הדרגה שלי, אני צריך להיות אקטיבי. אקטיבי זה אומר 50 פרסונל ווליום ומעלה. אני צריך להיות qualified. זה אומר שיש לי בן אדם אחד מתחתיי שהוא qualified, וזה יש לי באמת actual, יש לי אחד. ברגל הימנית הקצרה שלי לפחות 300. ויש לי 310, סימן שעברתי את כל הגורמים האלה. אני מוגדר בתור Pathfinder 300. איך אני יכול להגיע להיות Pathfinder 700? אני צריך שיהיה לי ברגל הקצרה 700 פרסונל ווליום. זה לגבי ה-Rank Advancement Report. Commission Review, אני יכול לראות את הקומישנים שקיבלתי בתקופה האחרונה, קומישנים לשבוע של עכשיו, וזהו לגבי ריפורט.